טוב, אז ערב טוב לכל הנשים המקסימות והמהממות שהגיעו לכאן. רוצה להודות לכל אחת ואחת שהגיעה. יש פה גם פנים חדשות וגם פנים מוכרות, ובעזרת השם גם פנים שוחקות ברוח חודש אלול. אנחנו בהמשך לכנס רוצות ככה לפתוח איזשהו שיח פתוח, שהוא בנושא שאנחנו התחלנו לדבר עליו, שזה העניין של השחיקה. אתם יודעות, אנחנו, אני רוצה להזכיר לכם, בתקופה מאוד מאוד מאתגרת, כמעט 365 ימים מלאים של מלחמה עוד מעט, מורתי עצבים, אפשר לומר, שבהם השבועים עדיין לא חזרו, וזה הציב אותנו בפני כל מיני מצבי נפש למיניים, וכל מיני התמודדויות. בתוך הבית, מחוץ לבית, בזוגיות, עם הילדים. ואנחנו עכשיו נתכנס ביחד ומזמינות אתכן להיות חלק מהשיח שלנו על הנושא הזה, ננסה קצת לפתוח את זה, להבין מה זה אומר, לראות איפה זה פוגש אותנו בנפש, ומה באמת יש לתורת החסידות באופן כללי, ולבעל שם טוב, קצת לאדמו"ר הזקן, בכלל, מה יש לתורה להגיד בעניין הזה, כדי באמת לקבל איזושהי נקודת אמת ושפיות בתוך כל מה שקורה, ומשהו שייתן לנו באמת כלים להתמודדות עם, עם האתגר הזה, עם ההזדמנות הזו. אז ערב טוב, אורלי, מה שלומך? את מרגישה שחוקה? לא, חושב, עוד. ברוך השם. לכן אנחנו רגילות לעשות את זה בלי מיקרופונים. אז אני רוצה להזמין אותך, נחשוב ביחד. כל העניין הזה של השחיקה, מדברים על זה הרבה, זה נושא שעולה הרבה, המילה הזו בכלל. איך החסידות מתייחסת למושג הזה, שחיקה? מה זה שחיקה בכלל, לפי החסידות? אני לא ראיתי את המילה שחיקה במאמרי חסידות, אבל כן חסידות מתייחסת למצב שאדם רחוק, למצב שאדם יש לו איזו נפילה, ירידה רוחנית או התקררות. מצב של התקררות בעבודת השם הוא מצב של שחיקה, כי אני עושה את הדבר בלי חיות. אז אני עושה כאילו להיכנס קצת יותר פנימה למושג של מה זה שחיקה. מתי מתרחשת השחיקה בעצם? כשאני מוצאת את עצמי באיזו חזרתיות, כאילו שאני פועלת מתוך חזרתיות, מתוך הישרדות, מתוך איזו אוטומטיות, אני מרגישה כאילו יותר את העול במה שאני עושה, זה יוצר אצלי מצב של שחיקה. זאת אומרת, הרבה פעמים, מה זה אומר שזה יוצר אצלי מצב של שחיקה? זה יוצר אצלי מצב ש... מה זאת אומרת שאני שחוקה? נתבונן רגע במילה שחיקה, בשור של המילה שחיקה. איזה עוד לשונות אפשר להוליד מהמילה שחיקה? אנחנו ננסה לשחק בהם, לדבר עוד יותר גם במהלך השיח הזה. חשבתי על זה תוך כדי שדיברתי על זה עם לי, שבמילה שחיקה אנחנו יכולים לקחת מהשור של גם את המילה משחק וגם את המילה חשק. אוקיי? אז בוא נגיד ששחיקה, זה כשיצאתי מהמשחק, אני לא בתוך משחק, וגם אני בדיוק חשק. מישהי פה גם אמרה שחקים. שחקים זה יפה. כן. דברנו על זה בדרך. כן, נכון. עכשיו, החזרתיות בחיים שלי, שלכם, שכל אחד מאיתנו, גם בתחום של הקדושה, כל דבר שאני חוזרת אליו, אני צריכה לעשות אותו שוב. אבל אני לא יודעת איך להתחבר אליו נכון, אין לי כוח לעשות אותו, כי יש שוקה עוד פעם להכין שבת, עוד פעם כניסה, עוד פעם לעשות מיד, עוד פעם הוא מציק לאחותו, עוד פעם הוא לא רואה אותי. זאת אומרת, השחיקה קשורה באיזו חזרתיות של משהו שאני צריכה לעשות, אבל אני לא יודעת איך להכניס לשם את ההשראה, או את ההתחדשות, או את החשק. אני לא, זה לא משחק, זה כבר הפך להיות עול. אז עכשיו, אם אנחנו ניכנס גם למצבים של זוגיות או הורות, אז הרבה פעמים השחיקה בתוך יחסים ובני זוג נובעת מזה שיש
הוא שיח שחוזר על עצמו. כל אחד מתבצר באותה מילים שהוא אומר, וכל אחד גם יודע מה שאני הולך לענות לו. יש איזו חזרתיות כזאת, לא מצליחים לפרוץ את המעגליות של איך שאני חושבת, של איך שאני מדברת או של מה שאני עושה. אז גם זה יצר המון שחיקה. וואו, ממש מוכר. יש פה איזה מישהו שמכירה את המשפט, אבל כמה פעמים אני אצטרך לחזור על זה? מוכר לכם? זה ממש, ממש אני מרגישה את זה. כמה אני צריכה לחזור על עצמי, ושום דבר לא משתנה, זה נורא מתסכל אותי. נכון. אז איך זה מתבטא בפועל? אז עוד מילה כדוד מילה אחת. כשאישה מרגישה שהכל נופל עליה, וזה היא שנושאת בעול, זה גם יוצר את זה שחיקה. כי אני חושבת שאני צריכה את הכוחות לעשות, ואני גם צריכה להביא תוצאות. וכל הדבר הזה הוא גם כן שוחק אותי. זאת אומרת, איך זה מתבטא? מה זה שוחק אותי? שאני עייפה, שאין לי כוח, שלא בא לי ללכת עם שבת, שאולי, אולי תביא משהו מוכן. כאילו, כאילו עשמתי לב שזה לא צעירים, בכלל אפילו לא. אני לא מתחילים לחשוב הרבה פעמים על להחליט שבא. יש את ריבקין. אני בטרוניה, אני ממורמרת, יש לי איזה טענה כזאת, כן? או הערות קצת מרירות של למה אתה עושה את זה, ששוב אתה מציק לאחותך, שוב פעם הוא לא רואה אותי. או תפסיק לעצות, זה קשור מאוד באיך שאני חושבת ואיך שאני מדברת. השחיקה שלה בזה שאין לי כוח לזה שדברים חוזרים על עצמם והם לא משתנים. כלומר, יש לי איזו ציפייה שמשהו משתנה במציאות, שמשהו משתנה במציאות שלי, וזה מתסכל אותי שהיא לא משתנה, זה גם יוצר תחושה של שחיקה. כן, למה זה לא... למה הוא ממשיך להציק לה? אולי נעשה פה סקר? מי פה בקהל מחכה שמשהו במציאות שלה ישתנה? מי לא? אז למה לא כולם מרימות היד? יש כאלה שהפסיקו לחכות. עכשיו זה מתבטא גם בעייפות. העייפות היא גם קשורה לזה שאני חוזרת על עצמי. על החזרתיות הזו, אני גם מצליחה לצאת מאיזה מעגל שאני חוזרת על עצמי באיך שאני חושבת או באיך שאני מדברת. אני כאילו יש משהו שאני מרגישה אותו שהוא חוזר על עצמו. עכשיו, הטבע חוזר על עצמו. זה לא בעיה שהטבע חוזר, זה גם טוב שיש דברים שחוזרים על עצמם, כי השגרה נותנת יציבות גם בנפש. הקביעות בזמן, המקום הדברים היציבים שאנחנו עושים, לדבר על זה אחר כך, זה גם משהו חשוב, הוא שומר לנו על איזון. אז מה חסר שם? כי למה, מה קרה שיצאתי מהמשחק? כלומר, מה זאת אומרת, יצאתי מהמשחק, אני רואה בשליקה, שיצאתי מהשעשוע, אני קראת, אין לי תענוג בדבר, כן, אין לי חשק, ממש זה אותו שורש. אני לא יודעת איך להתחדש, נגיד ככה. אז רגע, בעצם ממה אני עייפה? מזה שיצאתי מהמשחק? אני עייפה כי זה לא משחק. כי זה לא משחק. אני חושבת שזה לא משחק, אני כאילו לוקחת את התפקיד שלי מאוד ברצינות. אז מה נשחק לי בעצם? למה אני מרגישה את זה? כי ילדים כשהם משחקים, הם לא מתעייפים. כשאתה משחק אתה נהנה. משחק מחבר לתחושה של שעשוע בנפש שלנו. כן, אם הייתי מחוברת למה שאני עושה, למה שרוצים ממני באותו הרגע, ומרגישה את ההתחדשות של היום הזה, אז מה אני קורא לזה שעשוע? כי אנחנו צריכות להחזיר את המימד הזה של התענוג, של החיבור, מה זה תענוג בנפש? זה נקודת חיבור, של החיבור יותר פנימי למה שאני אמורה לעשות, להזכיר לעצמי איך עוד מי אני עושה את כל זה, לשם מה אני עושה את כל זה. זה כבר יוצר איזה שינוי בתחושה שלי. כשאני רק פועלת בתוך המציאות זה הישרדות. ואין לי כוח לזה, זה משנה, זה נמאס. כשהטבע הוא מנותק ממה שמחיה אותו, אז אין לנו כוח למחזוריות הזאת. ולחזרתיות הזאת. חד משמעית. נכון. נורא והיום, זה משמים. מה? אני אומרת, זה נורא והיום, זה באמת משמים, כשאין שום חידוש והתחדשות. יש יורי טיים. אבל זה נראה אותו דבר גם בעבודה, זה בכל דבר. זה הבדל בין אנשים שאוהבים את העבודה שלהם, אנשים שלא.
זה נכון, זה נכון. אולי רק נחזור על מה שהיא אמרה, לטובת... לטובת... אז אמרה הגברת הנחמדה שבעצם יש אנשים שכן הולכים לעבודה ונהנים ממה שהם עושים, והם לא מרגישים שחיקה כי הם נהנים מזה. אז תודה רבה על השאלה. אולי באמת, אולי נחדד את זה קצת יותר, נגיד מה הבעל שם טוב היה אומר על זה? מה נשחק בעצם? אז אמרנו קודם, בעצם אם אני עושה את הדבר בלי חיות אמיתית, זאת אומרת, אני לא מרגישה את ההתחדשות. זאת אומרת, הבעל שם טוב, בעצם, הבעל שם טוב עזר לנו להיוולד מחדש. הבעל שם טוב גילה לנו מה נותן לנו את החיות בעצם, איך הנשמה הזו שמחיה כל דבר, כשאין נשמה בתוך מה שאני עושה. או אפילו בתוך האוכל שאני מיישבת, אם אני מיישבת בתוך כעס, אז אתה, האוכל יש לו כתב, אז גם. אומרת, באמת שאני מכינה אוכל בתענוג ובשמחה, אני חושבת על מי שיהנה ממנו, הטעם של האוכל משתנה. מי שרגישה לזה יכולה לשים לב איזה אוכל שאוכלים בחוץ, אין לו הרבה טעם, כי הוא נעשה בלי הנשמה. אז הבעל שם טוב שזה, שהוא בעצם גילה לנו תורת החסידות מלכתחילה, כמו... עזרנו לגלות מה זה להיוולד מחדש, מחדש כל יום, שיש דרך להתחדש. להתחבר כל פעם מחדש למי שבורא אותי מחדש כל רגע או כל יום, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אז מה נשחק? נשחקים אותם חלקים בעני שלי שהם לא מצליחים להתחבר בוא נגיד, אולי לתכלית של מה שאני עושה, לתפקיד שלי בתוך המשחק הזה. כי באמת, כשאתה מתייחס לחיים כאלה, כמו שכזה ש... חוזר על עצמו. כן, אתה קורטינה, אז למה אני עושה את זה? מתייבש, כאילו אתה מתייבש. נכון. נשחק אחרי שלך. כן. לא, זה מזמן, נכון. עכשיו, באמת החסידות מלמד אותנו, וגם אדמו"ר הזקן הוסיף על זה, בוא נגיד, שאדמו"ר הזקן הגיע שני דורות אחרי בעל שם טוב, שזה לא רק להיוולד מחדש, שהנשמה כאילו מחיה את הגוף, אלא שכל האיברים שלנו, כל המוחים שלנו, החב"ד שלנו, המוחים, המידות שלנו, אז כוח השכל וכוח המידות, הכל יכול להיות קשור לשם. וזאת חיות אמיתית. כלומר, זה לא רק החיות באופן כללי שאני מקבלת, זה גם החיות הפרטית. זה איך שאני חושבת, זה איך שאני מדברת, זה מה שאני עושה. זאת אומרת, החיות הזו היא חיות פרטית, ובכל דבר ודבר אנחנו לא שמות לב איך. המצבור של המחשבות שלנו יכול להסתיר, כאילו יוצר המון המון מסכים והמון הפרדות בינינו לבין מה? לבין בת המלכה, הזוהר הקדוש כתוב שהנשמה קוראים לה בראת דמלכה. היא הבת של המלכה. הנשמה היא בת המלכה, אבל היא נמצאת איתן כל הזמן, אבל היא מחוסה. והעבודה שלנו זה כמו לגלות אותה, לגלות את מה, לגלות אותי, לגלות אותי במקום שאני הכי קשורה לעצמי, לעצם שלי, לפנימיות שלי, ששם אני גם מחוברת עם השם. מה מסתיר לי כל זה? זה כל המחשבות והדאגות וההטרדות שהם קשורים למציאות, להישרדות שלנו, להתמודדות שלנו. זה לא סתם כמו אז כן אומר שעל הנשמה מכסה שק ממש, זה כמו אור הנחש, זה כמו האישיות שלנו היא גם סוג של כיסוי. כי האישיות שלנו היא מאוד מאוד קשורה לעולם שאנחנו חיים איתו, למציאות שלנו. וכל זה מסיר לנו על המקום של השעשוע, שוב על המקום של התינוק, נגיד ככה. כמו נגיד התינוק, שוב הידיים של ההורים שלו מוחזק, הוא מרגיש ביטחון, הוא מרגיש נכון. יש לו, הוא הולך אחרי אבא שלו, הוא לא שואל שאלות. לאן הוא צריך ללכת, גם הוא כבר לא עולה ידיים, רק נותן יד לאבא. כשיש לו ביטחון באבא, הוא הולך איתו לכל מקום, הוא לא שואל לאן הולכים, הוא יודע. אבא יודע לאן הולכים, זה מספיק לי. איבדנו את התמימות הזאת. לגמרי. איבדנו את התמימות, אנחנו לא יכולים רק לתת. נהיינו נורא רציניים. אבא להוליך אותנו לאן שהוא מוליך.
נורא כבדים, רוצים לדעת כל רגע מה יהיה, לאן הולכים, מה עושים, אז מה עכשיו ומה יקרה? נורא מלחיץ. רוצים להבין, רוצים להבין, רגע, מה קורה פה? אז לפני שאנחנו נמשיך, הייתה פה אישה יקרה שרצתה לשאול איזו שאלה, כן. יותר בכל. יש לנו חובות. ילד, אין לו חובות. הוא הולך לשחק. אמנם הילדים היום גם חובות עושה. אוקיי. אבל כלומר, כשאנחנו יודעת את החובה שלנו. שאלה מצוינת. ישקף. אני רק רוצה לשקף את מה שהיא אמרה. תודה רבה, ראיה, נכון? רחל, סליחה. אומרת רחל, שלגבי ילדים יכולה להבין, יש להם תענוג ושעשוע, כי אין להם, במילים אחרות, בואי נגיד, אין להם עול. לא משכנתה, לא ארנונה, לא כל מה שקורה במדינה הזאת, לא צריכים לדאוג לכלום, כגמול על אימו, אני עכשיו בידיים של אימא, והכל טוב לי, אין לי עול על הראש, אבל כשאני כבר אישה מבוגרת, יש לי אחריות, יש לי ילדים, יש לי בעל, יש לי עבודה, יש עליי עול מאוד מאוד גדול, אני מרגישה שאני צריכה להיות אחראית לדברים האלה, זה מכביד עליי, וזה מאמיס לי על הנפש. שאלה טובה, אני מקווה תודה, שאלה מצוינת, תודה רחל. באמת קודם אני אסיים. כן. שאלה טובה, אני אנסה להתייחס אליה. היכולת, נגיד, המקום הזה שמרגיש את מנוחת הנפש, בגלל שהוא מחובר למה שרוצים ממנו, זה מקום שצריך לעבוד עליו. זאת אומרת, אנחנו סובלות מפיצול אישיות. יש לנו מקום פנימי בנפש שצריך להיות כל הזמן קשור לזה שאני לא בהישרדות. שכל מה שניתן לי, אני יכולה לטפל בו דבר דבר. כי הרי איפה נמצא הלחץ? לחץ נמצא כשאני חושבת על כל המשימות שלי, ובעיקר הדאגה היא בראש. רק כשאני עוסקת ומטפל בדברים, אני מטפלת כל פעם בדבר אחד. זאת אומרת שמה שאני לא יודעת זה איך להיות כל פעם במה שאני עושה עד הסוף. ולדעת שכשאני לא לחשוב על כל הדברים האחרים שיש לי לעשות, לפעמים הראש מתפוצץ, לא ידיים. אף פעם אמרנו שהידיים או רגליים מתפוצצות, נכון? רק הראש. למה? כי כל הדאגות שלי בראש. אני חושבת על הכל בו זמנית. אני לא יודעת איך אני אספיק את כל מה שאני רוצה להספיק. זאת אומרת, הבו זמנית הזה, הוא עושה לי את האומס, את הרגשה שאני לא יכולה וזה גדול עליי. אבל באמת בפועל, כשאני עושה דבר, נגיד אני כן עושה סדרה עדיפויות, אני כן בוחרת, ונגיד עוד משהו לגבי העניין הזה שאנחנו צריכות לעשות ואנחנו לא בוחרות. קראתי פעם משהו יפה בחסידות שכתוב שאם יש משהו שאני יודעת שאני צריכה לעשות אותו, אני צריכה ללמד את עצמי לבחור בו. זאת אומרת שבכל מקרה אם אני אגש לעשות אותו, אני כבר אסכים לעשות אותו, אני ארצה בו. זה כמו הנשמה שכששאלו אותה, כשיראו לה את הגוף שהיא הולכת לרדת אליו, את סיפור החיים שהיא הולכת לרדת לתוכו, אז הראו לה. הסכימה. לא הסכימה בהתחלה, ממש לא הסכימה. אבל היא לא הסכימה. מה פתאום שהיא תרד לגופה שחורה או חשוכה, לגוש מסר שהיא רואה אותו, לא לראות את העולם מקצה אחד ועד קצה השני, היה לה מאוד קשה. אבל עד שהיא לא הסכימה ובחרה בזה ורצתה, היא לא ירדה. היא לא ירדה. זאת אומרת, והגיעה למקום שהיא הבינה מה היא תקבל מהשליחות הזאת, מהעומס הזה, מההתמודדות הזאת, לא רק שהיא הסכימה, זו שיחה שלה מישהו כותב, היא כבר לא יכלה לחכות מתי היא תרד. למה? כי היא הבינה שהמקום הזה יגדל אותה באמת, היא גלגה את הכוחות של הפנימיים. וזה בדיוק מה שקורה לנו פה. לכן יש הרבה דברים שמוטלים עליהם. אבל אם זה משהו שמוטל עליי, לא טוב שאני אפעל מתוך התחושה של ההכרח.
חשוב שאני אעשה כל מה שאני יכולה כדי להפוך את זה למשהו שאני מסכימה ורוצה אותו, ואז אני גם יכולה להיות בו עד הסוף. לתת את עצמי לגמרי לדבר הזה שכרגע מותר לעשות, ולהסכים עם זה ממש, ואז אני כבר לא סובלת, להפך, כי אני מתחברת למה שאני עושה. זאת אומרת שאחר התחושה, מה שאמרנו קודם שקשור בשחיקה, הרי מה איבדתי בשחיקה? בשחיקה איבדתי את התענוג, את החיבור, חיבור לעצמי, חיבור לשני, חיבור למה שאני עושה עכשיו, כן? בשביל להחזיר את זה אני צריכה הסכמה, אני צריכה להסכים לעשות מה שאני אמורה לעשות. וואו, זה מדהים. אז בעצם, כאילו השם בהשגחה פרטית מביא אותנו לשחיקה, נכון? כאילו ככה זה נשמע, למה השם מביא אותנו לשם בכלל? הוא שם אותי בשחיקה. זאת הדרך שאת צריכה לעבור. זאת הדרך שאת צריכה לעבור. זאת הדרך שלך. זאת העבודה, הרי אנחנו לא באמת עושות משהו. לא באמת, אנחנו רק עושות. היא אומרת, אנחנו לא באמת עושות משהו, שמעת? נכון. איזה חידוש. אז לא כל העול עליי. לא. אז למה כל כך כבד לי בגב? אני סובלת מכאבי גב נוראים. זאת העבודה שאני צריכה להגיע אליה. ברגע שאנחנו נגיע אליה, המציאות שאנחנו נמצאות בה, זה השם יתברך, שם אותך במציאות הזאת כדי להתמודד איתה. ברגע שאני מבינה את זה, זה החיים הרבה יותר פשוטים. יורד ממני עומס מאוד מאוד גדול. אבל בכל זאת השם עובד אותנו. אני אפילו היום בבוקר ראיתי שאני יורדת לאיזשהו מקום של שחיקה, מקום שחוק. מה זה מקום שחוק? שאני מכירה אותו. מקום שחוק זה כבר שאני מכירה את הסרט הזה. אני חוזר לכנס אל הבא פה, כאילו כל השנים, כמה ימים, כמה חודשים, כאילו מה התחדש? עוד פעם, ואת מכירות את הדבר הזה, נכון? זאת אומרת, עוד עצמה לשחיקה הזאת. אבל מה אולי לא עשיתי? היום אמרתי לעצמי... הסרט חוזר על עצמו כל פעם, עוד פעם אותו עניין. מה, סטארטר נתפס? הסטארטר נתפס, היא אומרת. לא טיפלתי את זה. נכון. אבל רגע, השאלה במה טיפלתי. אז בוא ננסה רגע לנסות... היום לא מתבוננתי בזה בדיוק קראתי איזה פסוק בתהילים שדוד המלך אומר ליבי הומה עליי. ליבי הומה עליי, אני כבר כאילו אני מוצפת. והקדוש ברוך הוא, במיוחד בחודש אלול, יש משפט שכתוב בחסידות שהקדוש ברוך הוא מבקש אותנו, וביקשתם אותי משם. מה זה משם? יש מקומות שאנחנו הולכים לאיבוד בהם, שאנחנו שכחנו את החיבור שלנו אליו. ודווקא על השאלה, אני רוצה לתת על השאלה שלי, שואלת אותנו, למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? כדי שאנחנו נחפש איפה הלכנו לאיבוד, ובמקום הזה שאיבדנו אותו, במקום הזה שהתבלבלנו, שהפכנו את המציאות לעיקר ואת השם והתפל, שמה נוכל ליצור מחדש את החיבור. דווקא אם כן נחזור למקום העבוד הזה, למקום הזה שבו אני מרגישה שאני כבר מכירה אותו טוב טוב, ושוב שמחזיר אותי אליו. אולי כי לא קראתי לו מספיק לשם, אולי כי לא הכנסתי אותו באמת. אולי כי אני לא מוצאת אותו שם בתוך החלל הזה, בתוך הבדידות הזאת, בתוך הכובד הזה, בתוך העייפות הזאת. כי זה לא סתם שהשם קורא לי שוב למקום מסוים. למקום שאני אקבל למקום מסוים של שחיקה, של נפילה, של כן, של תקדות, של העייפות. תקשיבי, צריך לשכנע אותי. באמת, זה הופך לי את כל הקופסה עכשיו. זה כבר לא שחיקה, זה באמת נשמע יותר כמו הזדמנות לחדש את הקשר. גם עם הקדוש ברוך הוא, ובעצם גם עם עצמי, לראות מאיזה מקום אני בוחרת ולמה אני עושה את הדברים, במקום על אוטומט. כן. רגע, הייתה פה מישהי ש... אולי, רק תשאיר, נעשה ככה. נסיים את השיח, ואז יהיה זמן לעשות, כי יש לנו אחר כך עוד משהו. עוד כמה נקודות חשובות, כן. אז תראי, באמת החסידות היא פותחת לנו פתח מדהים לראות את כל הנושאים, נקרא לזה היומיומיים וההתמודדויות בנפש, באור אחר. והייתי רוצה לשאול אותך, איזה תובנות מהחסידות, נקרא לזה ככה, יכולות לעזור אלינו, לנשים, בכלל, בזוגיות, בהורות, להתמודד עם הלחץ ועם המתח.
במיוחד עכשיו בתקופה של המלחמה, שזה כבר לחץ ומתח מתמשך, זה לא לחץ נקודתי. אז מה התובנות מהחסידות שאנחנו יכולות... למה הלחץ? ממה הלחץ? אנחנו מחכים שכבר תהיה מלחמה, אנחנו מחכים שכבר משיח יגדל. ממה אתם מחכות יותר? לא בטוח. כשאנחנו במתח, אנחנו במתח כי אנחנו רוצים שכבר משהו יקרה במציאות. לא בטוח. אני צריך לשאול את השאלה הזאת. רגע. כן, נכון? מה את רוצה לשאול? תשאלי רגע. שאנחנו מאוד מתפעלות ממה שקורה בתוך המציאות. אנחנו מאוד מתרשמות מהדיאלוגים האלימים, כאילו מהגבורות שמתחלות בתוך המציאות. זה מכניס אותנו לאיזה חיות לא כל כך טובה. כי אנחנו כאילו מרגישות יותר תלויה בתוך המציאות ובתוך מה שיקרה. אבל באמת זה לא נכון. באמת, באמת, אין כל כך חדש תחת השמש. זה כל הזמן אותם חדשות, זה כל הזמן ניסו לחפש את הסיבות, את האשמים. יש משהו שחוזר על עצמו בלי סוף. זה הטבע. החדשות זה הטבע. באמת, באמת, מה שאנחנו צריכות זה להתחדש, זה נכון, אבל אני לא בטוחה שהחדשות נותנות לנו את זה בכלל. וזה מחזיר אותנו כל פעם למקום כזה שאני רוצה, שאני מחפשת את החידוש בתוך המציאות. החידוש שלנו הוא מתוך המציאות. לכן גם לנו יש מלחמה לעשות. כאילו, זו נקודה מאוד חשובה לדייק את העבודה שלנו מול המציאות הזו שקורית עכשיו. אבל מה שיש לנו לעבוד איתו זה המציאות? מה שיש לנו לעבוד איתו? זה עם עצמי, עם החיבורים שלי עם המציאות, עם התגובה שלי עם המציאות, עם איך שאני רוצה להביט או להתייחס למה שקורה במציאות, או אפילו לא להתייחס. כי אני את המציאות לא יכולה לשנות. אני כן יכולה לשנות את היחס שלי אליה, את המשקפיים שאני מרכיבה, וזאת עיקר העבודה שלנו, ויש לה המון המון השפעה על המציאות. שזה משהו שגם כן פנימיות אותו המציאה לנו. פנימית אותו אומרת לנו, החסידות מגלה לנו שהעבודה הקטנה שאני עושה, היהודי הפשוט שעושה רגע העבודה, שהוא נלחם על השלום בבית שלו, שהוא נלחם על האחדות בבית שלו, המלחמה הזו משפיעה על כל העולם כולו. אם אני אפסיק את הדינים והגבורות בתוך הבית שלי, אם אני רק עושה מסירות נפש על מחשבה חיובית, על זה שמישהו חותך אותי בכביש, אני רק אחשוב שהוא בטח ממהר לי. הרבה יותר ממני, כי תמיד נדמה שאני הכי ממהרת בעולם, וזה כנראה לא נכון, בגלל שהוא חתך אותי. זאת אומרת, כאילו יש משהו שהעבודה שלי זה רק עם עצמי, עם עצמי. כן? זו המלחמה היחידה שאני יכולה לעשות, להתגבר. כל המקומות שלי שתולשים אותי, חוטפים אותי כאילו מהחיבור הפנימי הזה לבת המלכה. אבל אם נחזור לשאלה שלך לי, של מה יכול לעזור לנו להתמודד עם הלחץ והמתח. אז אמרנו קודם, אני אחזור על זה, שגם במצבים של חוסר קביעות או חוסר יציבות בתוך המציאות, חשוב מאוד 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 להגדיר שגרה. משהו כזה נקודה מאוד חשובה, קביעות בזמנים, קביעות במקום, כמה שאפשר, תמדי, קביעות. פשוט משהו שכתוב שקביעות בזמן, קביעות ויציבות בזמן, היא גם יוצרת קביעות ויציבות בנפש. שזה, אני זוכרת שראיתי מחקרים על אנשים שהנפש שלהם התערערה ממש, שהיו... הדבר הראשון שבימון קודש הרבי המליץ בזמנו לאנשים שסבלו מאוד מאוד ממש מחושה נפשית גדולה מאוד, זה סדר בארוחות ושינה. קודם כל, שאני אדע מתי אני אוכלת, שאני אדע מתי אני הולכת לישון, דברים כביכול נורא פשוטים של היום-יום. זה שומר על הציבות. בעיתות של מתח חרדה, זה נותן לנו איזשהו מסגרת, כן? זה דבר אחד. והדבר השני, כמובן, שכל התמודדויות שלנו במציאות מזמינות אותנו בעיקר, אני חושבת, זה לעלות כיתה באמונה. לעלות ממש כמה כיתות בקשר שלנו עם השם. זאת אומרת שהאמונה, יש המון מדרגות באמונה, בגנב יכול להאמין באשר ולהתפלל אליו שיצליח לגנוב. יש הרבה מדרגות, אבל כאילו, אני, הרבה פעמים אני מאמינה את השם, אבל אני לא יודעת איך למצוא אותו בתוך המבוכים של הנפש. דווקא השם כן רוצה את האינטימיות הזאת, הוא כן רוצה. כי הרי הוא, הרי מה זה אומר שאנחנו מקבלים את מלכותו? הוא באמת מולך על הכל, באמת נמצא על הכל. אנחנו רק צריכים לגלות את זה, זה הכל. רק צריכים לגלות אותו. לא צריך להביא אותו באמת לשם, זה רק לגלות אותו שם.
כאילו הכל. זאת אומרת שלהפוך את האמונה ממשהו שאני יודעת, שאני יודעת שהכל משהו, אני יודעת שכל בהשגחה פרטית. גם המושגים האלה הם כבר שחוקים. יש משהו שהלשון היא שחוקה היום. היא שוחקת את המשמעות. כאילו העבודה שלנו זה להתחדש בתוך הדבר הזה. לא להסתמך על המושג, אלא באמת לנסות לחוות את הדבר. שהוא יהיה יותר נרגש, שהוא יותר במיוחד אישה. אישה רוצה להרגיש את הדברים, רוצה שהדברים יהיו יותר נרגשים אצלה. כן, לא רק באיזו ידיעה כזאת. זה באמת להפוך את הקשר איתו ליותר קרוב, ודרך אגב, כשהחיבור שלי עם השם הוא יותר קרוב, זה בעצם החיבור שלי עם עצמי הוא יותר קרוב, וזה גם משפיע מאוד מאוד על החיבור שלי עם בני הזוג שלי, עם הבעל שלי, לא בני הזוג שלי, איך זה משמע. קדוש ברוך הוא קנאי, הוא הבן זוג הראשון. אבל הנקודה ברורה. כן, שהחיבור הזה, החזרה, הרבה פעמים החיבור על השם, הגעת דרך המקום הזה, של הנאמנות הפנימית הזאת, היא משהו שקורה לפני. כן, זה עובר דרך שם, זה לא מדלג על עצמי. השם לא נפרד ממה שקורה פנימה. וצריך כן, כתוב בחסיד משהו נורא יפה, שכל העבודה שלנו זה לזקק את, שוב, את המקום הפנימי שלנו מכל הסיגים שהוא מעורבב איתו. כתוב שזה כמו מצרף לכסף וקור לזהב. שכשאדם, למשל כוח התפילה, כתוב שכשאדם מתפללת, אז זה יוצר מצב, התפילה עצמה היא כמו עוזרת הנפש שהיא תומם. כשאני מתפללת זה מצב היחידי שקורה לנו, שבאותו הזמן גם השנה שלי מהירה יותר, ואז היא מרוממת אותי יותר, כי היא כמו נפרדת מכל הבלבולים שלי, ואני יכולה כמו לרומם אותה, וזה כאילו משאיר את כל הסיגים למטה. זה מה שקורה בקור של הזהב, בקור ההיתוך של הזהב. שכאילו הזהב מתחיל כאילו להתרומם, מה זה הזהב? זה המקום הטהור של הנשמה שלי, של האני הפנימי שלי, ששם המחשבות שלי הן לא מבולבלות, ששם יש לי בהירות, ששם האמונה שלי היא נקייה יותר. וזה כאילו ברגע שאדם מתפלל, באמת הנשמה היא הכי הכי, גם אם יש לי בלבולים, וגם אם יש לי מחשבות זרות, וגם אם אני בסוף ובדבר ובמשימות, כתוב שזה הזמן היחידי שבו זמנית הנשמה היא קשורה להשם, וגם אני בכל הטיסות שלי למטה, אני חושבת שלא התפללתי, אז זה לא נכון, התפללתי. אבל מה זה עושה? כן, זה כמו מרומם אותי, זה עוזר לי להפריד, זה נותן לי כוח לאותו היום להפריד בין המקום הפנימי שלי בין כל הבלבולים שעוטפים אותי למחסים את המקום הזה, כן? תת, אני שמעתי על זה פעם בדיחה, אבל אני לא יודעת אם זה נכון או לא נכון. שאומרים שזמן התפילה, את תפילה, את מלחמה, זה הזמן היחידי שהנפש האלוקית מתפללת לקדוש ברוך הוא, והבהמית עונה אמן, אמן, אמן. זה נכון? שמתבטלת לחלוטין, הזמן היחידי בא... היא עסוקה גם בכל מיני, היא לא מעניינת להתפלל בנו. היא עסוקה בסידור שסעסה. כן, בגלל זה קוראים לזה סידור. אני מתפלל בסידור, אני חושבת על הסידור הזה, והסידור הזה, והסידור הזה, וזה אנחנו אלופות בסידורים. לא סתם יש לנו סידור. כל אחת עם הסידור שלה. עם הסידור שלה. יש לי סידור לילדים, יש לי סידור לבעל, יש לי סידור בעל. וואו. תקשיבי, מדהים, אז החסידות ממש נותנת לנו מבט פנימי ושונה, וגם משמעות לכל הסיטואציה של שחיקה, זה כבר פחות מאיים עליי. יותר כאילו כמו הזמנה. קצת להתבונן פנימה ולהתקשר, לחזור חזרה להתקשרות. ואם אנחנו קצת ננסה אולי להיכנס עוד טיפה, איזה מידות אני כיהודיה צריכה לעבוד עליהן שיסייעו לי להתמודד עם שחיקה בתקופות קשות? בכל זאת זה התמודדות של הנפש שלי. אנחנו נסיים את הנקודה, ואז אנחנו ניקח כמה שאלות. אנחנו לא נספיק. אז מה שאת רוצה. אז אולי קצת מילה על זה ומילה על זה, כדי לקחת כמה שאלות. ממש בנקודה. אני חושבת שזה
אני חושבת שבמצבים שאנחנו לא מבינות מה קורה, ואני ראיתי הרבה אנשים שמרגישים כל כך המציאות קשה ומאתגרת ומכאיבה מאוד, קורעת אותנו, זאת אומרת, אפילו אי אפשר להגדיר את זה במילים. שאתה רואה עוד פצוע, עוד אובדן של חיים, או שאתה קורא מה שקורה, משפחות של החטופים והכל, זה באמת קורה אותנו. וזה גם יכול להביא הרבה פעמים למצבים של שאלות כאלה, שאלות של כפירה קצת או של... למה? למה? כן, למה? זה קורה, למה שאתה עושה ככה, כאילו איפה רחמים, כל מיני דברים מהסוג הזה. ואני חושבת שלחזק את האהבה ואת היראה להשם, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. באמת בשביל צריך ללמוד. כשאנחנו לומדות, אנחנו מבינות יותר מה זה. מי נגד מי, כן? אני רוצה שאני אסיים. כן? כן. אז כשאתה מנסה לקצר את זה קצת, אני חושבת שיש עוד דבר שהייתי כן רוצה רק להדגיש אותו, שנורא נורא חשוב לחזק את מידת התמימות בנפש, שקשור לספירת העוד. מה זה התמימות? התמימות היא לא להיות אהבה, אבל התמימות אומרת שאני באמת לא מבינה, להיות תמיד תהיה עם השם לוקח, זה שאני מודה שזאת זאת אמת, כי ככה זה קורה, אבל אני לא מבינה, באמת אני לא מבינה, להסכים, לא להבין. כאילו, אני מרגישה שהשם דורש מאיתנו לעזוב את השכל, לעזוב את ההבנות, לעזוב את המקום הזה שכל הזמן חושב על את מציאות מבחוץ, ולהתחבר למקום אחר. זה התמימות. התמימות אומרת, תסכים עם מה שקורה בלי שאת מבינה שום דבר, בלי שאת יודעת גם מה הולך להיות עוד רגע, שאין לך שליטה על המציאות. תסכים. זה כאילו התמימות הזאת בנפש, היא משהו שחייבים לפתח אותה. יש רק איתה אפשר להישאר בלי להישחק. בלי להיכנס להתקף חרדה. וואו, וגם בלי להיכנס להתקף חרדה, בואי נגיד את האמת. כי המקום הזה באמת מאוד מערער. בואו ננסה לגנוב אולי עד איזה כמה דקות לפני שהמורה תיכנס, המנהלת. היו פה כמה שאלות, ננסה לקחת. ממש בקצרה, וכן. את האמת שרציתי להגיד, שכשאמרת את המילה שחיקה, כן. ישר כאילו אל מול משהו שחוק, עלתה לי המילה שחוק. וואו. ובתשחק ליום אחרון, הרבה פעמים השאר של שחיקה זה שאני מרגישה שאני כאילו כבר ביום האחרון, בקצה. בישורת האחרונה. וגם אל מול זה התורה אומרת בתשחק, כאילו גם מה שנראה לי היום האחרון, זה לא באמת האחרון, כאילו גם לזה יש תכלית הרבה יותר נעלה, כאילו זה משהו הרבה יותר מרומם אחר כך. וגם בהקשר שאמרת מקודם, שהנשמה ירדה לעולם הזה, דווקא בשביל היום האחרון, אז דווקא בגלל, כאילו, נשמה? יש, שגרם. אין, אי אפשר להביא את זה. זה לא מגיע. זה לא מגיע עד שמה. תנסי. יש לנו מרצה חדשה בקרה. כן, כן, תגידי את הנקודה. כשלי אמרה את המילה שחיקה, אז ישר עלה לי כאילו אל מול שחוק, המילה שחוק, שבתורה באמת אומרים, אם את תשחק ליום אחרון, שהיה לנו. בסוף כולנו נשחק. בדיוק. כאילו גם למה שנראה הקצה, היום האחרון, הדבר המפחיד הזה, השוחק, גם אל מול זה התורה באה וצוחקת, וגם אומרת לנו, גם מה שנראה לנו היום האחרון המפחיד, גם לזה יש איזה המשכיות, משהו הרבה יותר אור, הרבה יותר גבוה שהולך לבכוע אחר כך. וגם כשאמרת שהנשמה היא עבודה ויוכל אולי לרגעים של השחיקה הזאת, אז דווקא ביום האחרון אנחנו נגיע למקום של שחוק ונגיד, וואו, איזה רגעים יפים היו, כאילו דווקא ביום האחרון הזה נבוא אליו עם שחוק, אל השחיקות האלה, שמתוכם נבין שהגיעו לנו הערות הכי גבוהות בעולם. תודה רבה. אני חושבת שמתוך הלימוד של החזית אנחנו מבינים שאנחנו לא צריכים לחכות לימים האחרון הזה וכבר להתחיל את השחוק עכשיו. כי יש ידיעה פנימית שהכל באמת יודעים לשחוק. שבאמת בסוף, כן, הפחד יצחק. כן. ולכן אנחנו צריכות להתחיל את זה עם כל הכאב, זה לא אומר שאין כאב. אבל זה לא אומר גם שאי אפשר לצחוק. ובו זמנית, יביאו נושא הפכים. כואב כל הזמן והלב קרוע, זה לא אומר שגם אין בכי, זה לא אומר שאתה לא יכול לעשות את המציאות הגלותית עוד רגע, ועדיין צריך גם להכניס את הצחוק ולהגיד לשמוח, זה מאוד מאוד חשוב, כי השמחה פותחת הרבה שעות. אז להכריח את עצמנו לצחוק ולשמוח. כן.
ודרך אגב, מילה אחת, כי את השמחה צריך להכריח. לא לחכות שיבוא. שמחה בקבלת עול. זה הקבלת עול החדשה. ואז הלב נפתח. מחכים את השמחה, הלב נפתח. את הלב אי אפשר להכריח לפתוח. אבל את השמחה אפשר. אפשר את הרגליים והידיים להכריח. ואז הלב נפתח. הייתה פה עוד מישהי שרצתה שאלה. ממש קיבלת את התשובות. אז רגע, אז מה עושים עם כל השיח הזה עכשיו? רוקדים. רוקדים? רוצות לרקוד? נו, צריך לעשות, לא? רק לדבר ולדבר ולדבר, ומה? אולי אנחנו ניישם את הלימוד הזה.